ינקי, שלום. שלום וברכה. ברוכים הבאים לאולפנינו, אחרי 90 יום בבית האח הגדול, אתה כאן באולפני ערוץ 7, ואתה יודע מה? בוא נתחיל בשאלה הקשה. כן. למה אתה מכשיר את השרץ? למה אתה הולך בכלל למקום הזה, האח הגדול, שיא התומה שיגידו, וגם אתה במהלך הדברים, ואנחנו גם פרסמנו את זה בערוץ 7, דיברת על שמירת עיניים, דיברת על דברים כאלה, ואתה יודע, היו כאלה שצחקו ברשת ואמרו, מה הוא מופתע משמירת עיניים כשהוא מגיע למקום כזה? נכון. בוא נגיד שאת המילה לתאר את השרץ, זה מילה מאוד מאוד גדולה. אני עשיתי מהלך ונכנסתי לבית האח הגדול. אני ידעתי שיהיה לי קשה. אני ידעתי שיהיו המון מעשים שלי שיהיו שנויים במחלוקת. אבל ידעתי שבסוף בסוף, הרבה דברים בשביל להגשים חלומות, צריך ללכת גם אם יש דברים קשים. אני ידעתי שיהיו תגובות רעות. ידעתי שיהיו תגובות לכאן ולכאן. ואני בחרתי ללכת עם הלב שלי וללכת אחרי מה שאני רוצה. ובסוף, בדיעבד כמובן, הדרך שלי היא לא רק שלא תיארה את השרץ, היא הראתה כמה עם שלנו הוא עם יפה. ואפשר להיות ביחד. אפשר גם במקום ש... אמרת שיא התומה, לדעתי, בכלל, בכלל, או בכלל לא שיא התומה, אני להפך. אין, אני לא רואה משהו תומה ותארה, אין אצלי, לא רואה אצל בני אדם, אין אנשים תמיים, חס וחלילה. אנשים הם אנשים טובים מטבעם. ותאורים, כמובן, עם ישראל, זה עם טהור. וממש, ממש אני לא חושב שזה, אולי זה לתאר את השרץ, אבל אחרי שזה כבר נכנסתי שם, אני חושב שזה היה שיעור לחיים בשבילי מאוד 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 גדול. שיעור לחיים בשבילך, כן. וגם שיעור לכל מי שהיה סביבך ולכל המיליונים שצפו. אחרי שיצאתי משם ראיתי שגם יש שיעור לאומה. לא חשבתי שזה ככה, אני תמיד הייתי אומר שאני מדבר על עצמי, אני לא מדבר על אף אחד. ועד עכשיו שואלים אותי, איך אתה מייצג את המגדר החרדי? אני לא מייצג אף אחד. הם שאלו אותי, איך אתה מגדיר את עצמך חרדי, דתי? אני מגדיר את עצמי יהודי, חסיד. אני יהודי וחסיד. חרדי, דתי, כל אחד שיגדיר את עצמו, אין, אי אפשר להגיד, ככה חרדי צריך להתנהג. אם אתה לא מתנהג ככה, אתה לא חרדי. לא, אין הגדרה כזאת וכזאת למי הוא חרדי, למי הוא דתי. כולנו עם אחד, כולנו בנף של בורא עולם, ואנחנו יהודים, לא יותר. מה זה משנה ההגדרה הקטנטנה? בהחלטה שלך ככה לתקוע בשופר, כשאתה יוצא מהבית, מתי קיבלת את ההחלטה הזאת? באחת המשימות, שני חברים שלי נכנסו לבית האח, ונתנו לי מתנה שופר, ותקעתי אז בשופר, ואמרתי לעצמי, מה תוכל לעשות ינקי בשביל לקדש את שם שמיים בעולם, ולעשות משהו שהוא מעבר, שהוא לא סתם יציאה ומחיות כפיים. וזכרתי את השופר ואמרתי, אם יש שופר, חודש אלול, בעוד 5-6 ימים ראש השנה, למה לא לזכות את עם ישראל? ואני חושב שזכיתי את, את, את האומה ואת עם ישראל בשמיעת תקיעת שופר, וזה בעיניי היה, ראיתי את זה, לאחר מכן ראיתי שזה היה, זה כל כך מרגש היה. אתה יודע, אבל דיברנו על הבעייתיות של התוכנית, אולי מתוך עיניים דתיות, אבל איך אתה מסתכל על המבחן הזה, המשחק הזה בבני אדם, שמוציא מהם דברים מאוד מאוד קשים. אתה זורק בני אדם, שאתה אומר, בני אדם זה יצור נפלא והכל טוב ויפה, אבל הסנאות, הכעסים, איך אתה מסתכל על בני אדם אחרי החוויה הזו? אני, היום אני יודע שאנחנו חיינו בבית 24 שעות, 24/7. הפרקים שרואים זה חלק קטן. בסוף בסוף אנחנו היינו כל כך משפחה מאוחדת שם, ותמכנו אחד בשני, וכשמישהי בכתה אז ישר באנו לדבר איתה, וכשמישהו בכה תמיד הייתה אוזן קשבת. נכון שיש לפעמים מריבות, אבל זו דרכו של עולם, אין מה לעשות, אי אפשר להגיד למריבות ללכת, אי אפשר לחיות בהרמוניה תמיד. יש פה מריבה, יש שם מריבה, יש מחלוקת פה, מחלוקת שם. נכון, לפעמים מדברים לא יפה, לפעמים הטון עולה, לפעמים יש דברים שלא כל כך נכון להגיד, אבל זה ככה החיים, חיים בבית סגור, וזה מה שיוצא מאיתנו. בוא נדבר קצת על הפרקטיקה, על התכלס. כן. שמרת שבת בבית האח הגדול, איך זה נראה? קשה. אני הייתי, כמו שידוע, בבית האח הגדול מסתובבים עם נק. מיקרופון. ומיקרופון. וכל הזמן מקליטים אותנו, כל הזמן מצלמים אותנו 24/7. ושמירת שבת במקום עם מיקרופון, שאתה הולך עם מיקרופון, מאוד קשה.
אז אני קיבלתי אישור מיוחד לא ללכת עם מיקרופון, והייתי סותם 25 שעות. כי יש מלא מיקרופונים לידך. יש מלא מיקרופונים בתקרה שהיו מקליטים אותי, ואם הייתי צריך לדבר, ואני בלי מיקרופון, היו צריכים להזיז את, את הסאונד, וזה חילול שבת. אז פשוט הייתי שותק, הייתי מתפלל, הייתי אומר תהילים, הייתי לומד אף היומי, הייתי מתבונן הרבה. באמת, אני זוכר כל פעם במוצאי שבת, המילה הראשונה תמיד הייתה שבוע טוב, וזה רוגע כל כך, וזה זמן מחשבה, וזה זמן למנוחת הנפש, פשוט, ממש ככה, כי בית שעשייה כל הזמן, וכל הזמן בורחים פה ובורחים שם ומדברים פה ומדברים שם, 25 שעות בשבוע, פשוט להיות בשקט, זה באמת משהו מאוד מאוד מעניין. אתה מסתובב ברחוב והתגובות מפתיעות אותך? כן. למרות שידעת שתוכנית שכולם צופים והכל? כן, אני עדיין הולך ברחוב, ואנשים אומרים לי, ינקי, מה? כאילו, אני מסתובב ברחוב, למי, מי, מי אתם מדברים פה? אני עדיין בשוק מזה, אני עדיין לא קולט מה הולך כל כך, אבל אני מבין, לאט לאט אני מתחיל להבין. טוב, ינקי, תודה רבה לך שהגעת לאולפנינו, שיהיה בהצלחה. בעזרת השם, תודה לך.